אחרי שנגלה כל האסון. הייתי נמשך כמו לאבן שואבת, לגטו ההרוס, ויושב שעות על האבנים. פתאום אחרי הרעש הגדול הזה, אחרי האימה הגדולה, שקט. הייתה ישיבה במרכז דרור, בקומונה. השיחה הייתה על הנושא, מה תפקידנו בארץ, מה עלינו לעשות אחרי העלייה. כל אחד ביטא את רחשי ליבו, וקודם כל, כאילו האשימו את עצמם. למה אני נשארתי בחיים? למה חברים שלי שהיו איתי נספו? מדוע מגיע לי לחיות ולהם להיות שכנה יפה? והסיכום היה של השיחה, שאין לנו כל רשות לנסות לשקם את חיינו הפרטיים ולדאוג לעצמנו. אנחנו בזה שנשארנו בחיים, חבים אנו חוב למתים, ועלינו לעשות לזכרם. אנחנו עוד בחוץ לארץ החלטנו, במקום אנדרטה או משהו כזה, אנחנו נקים בית. ואנשים שמצאו ברעיון הזה שזה משהו גדול, אז הצטרפו, ואנחנו התמונות המשק הזה. קיבוץ לוחמי הגטאות הוקם ב-19 באפריל 1949, זה יום המרד. באותה השנה שהוקם הקיבוץ, הונח גם המסד להקמת המוזיאון. בית לוחמי הגטאות הוא מוזיאון השואה הראשון בעולם, והראשון שהוקם על ידי ניצולים, יוצאי המחתרות בגטאות ויוצאי יחידות הפרטיזנים. במקום מתקיימת פעילות חינוכית עשירה, הכוללת מרכז לחינוך הומניסטי ומרכז לימודי על שם ציוויה ויצחק צוקרמן ממפקדי מרד גטו ורשה. בית לוחמי הגטאות מעמיד את האדם במרכז ומדגיש את ביטויי ההתנגדות היהודית, שהגדול והחשוב שבהם הוא מרד גטו ורשה. אנחנו נמצאים בכניסה לתערוכת גטו ורשה, במקום שנקרא בית לוחמי הגטאות. זה אחד מהמקומות היותר חשובים והיותר קרובים ללב. יש בפולין בסך הכל, לפני המלחמה, כ3.5 מיליון יהודים, למעלה מ3 מיליון מהם הושמדו. תסתכלו רגע על התמונה הזאת, תסתכלו על החיילים מאחוריו. הנשק? מכוון, דרוך. מה הם אומרים לילד ההוא? תרים ידיים. למי אומרים להרים ידיים? חייל אחר. אויב. לאויב. זה אחרי המרד. התקרבו קודם הטנקים, וראינו את הגרמנים שצעדו באמצע הכביש, בטוחים. התחלנו לראות ולזרוק עליהם בקבוקי מולוטוב ורימונים. נפל דבר שהוא למעלה מחלומותינו הנועזים ביותר. הגרמנים ברחו פעמיים מן הגטו. מרד גטו ורשה הוא סיפור גבורה של יהודים צעירים, שלמרות שהגרמנים עשו הכל כדי לשבור אותם פיזית ונפשית, וגררו אותם למקום הכי נמוך שבן האדם יכול להיות בו, מהמקום הזה, מתהום הנשייה, הם גילו בעצמם כוחות להחזיר מלחמה. מלחמה חסרת סיכוי לנצח, אבל היה בה ניצחון גדול של רוח האדם. בין 47, כשיצאתי מפולין, אז חילקנו את הכרטסת כדי להוציא את הארכיון מפולין. אז כל אחד קיבל שליש. אבל לפני שעמדנו לעלות לעלייה במרסל, פגשו אותנו אנשי הגנה ודרשו למסור את כל המסמכים, כי יהיו חיפושים של הבולשת הבריטית. לא מסרתי את הכרטסת. אני קשרתי אותה על גופי, מתחת לכותרת שלי. על גופם נשאו הניצולים תמונות ומסמכים ממקומות המסתור מהם באו, כדי שיספרו את הסיפור שהמילון האנושי לא יצר מספיק מילים לתארו.
הם פרקו את העדויות האלה מגופם ומנפשם רק על אדמת קיבוצם, והשאירו לנו, הדורות הבאים, את הצו המוסרי להמשיך לשמר ולספר. אז בבית הקטן הזה התחילו לאסוף דברים שהיו ספרים, תמונות, דוקומנטים. זה השיר על עם היהודי שנהרג. המסמך המקורי. זה קופל ונכנס כאן. קופל ונכנס כאן, והיא באה עם המזוודה הזאת, והעבירה את זה לבני משפחתו בשפעים. אני אמנם יושבת פה בתור הדור השלישי, אבל המחשבות שלי בימים אלה בתור אימא לילדים, זה דווקא הדור הרביעי, שלא יזכה להכיר את הסבא וסבתא אפילו שהיו שמה, ואיך מנחילים את הזיכרון ומשמרים אותו. האנשים ידעו לאן לוקחים אותם ברכבת? לא, הם לא ידעו, הם אמרו להם שאין לנו לוקחים. אנחנו הולכים, ובעצם לאן באמת הרכבות נסעו? להרוג אותם. Vous voyez, c'est comme si on était à l'intérieur et qu'on voyait par les fenêtres ce qui se passe dehors. מוזיאון יד לילד הוא אגף נפרד, בעל מבנה מעוגל, היורד למטה אל מתחת לאדמה. מנסה לדמות את החיים הבלתי אפשריים שהיו לילדים בגטו, מביא את סיפורי החיים האמיתיים שעברו. לאזן את החוויה הקשה, יש חדרי יצירה מוארים שמאפשרים לילדים להקל ולהתמודד, ואפילו לצאת עם תחושה של כוח. על אותם המדרגות, לצד אותה אמת המים ההיסטורית, באותו המקום ממש, שבו הקימו הניצולים המייסדים את עצרת הזיכרון הראשונה, ממשיכים את המסורת ועורכים אותה מדי שנה ממשיכי הדרך. כמפקדו של צבא ההגנה לישראל, כבן הדור השני לשואה וכבן הדור השני לתקומה, אני מתחייב, נמשיך ונבטיח את שרשרת הנצח של העם היהודי בארצו. וליד אבא שלי וסבתא שלי היה בית שימוש ציבורי קטן, צבוע בירוק. וסבתא דחפה את אבא לתוך בית השימוש, סגרה את הדלת מאחוריהם, והשיירה עזבה בלעדיהם. ו10 דקות אחר כך, מ-600 האנשים בשיירה הזאת, 598 היו מתים מתחת לקרח של הדנובה. והמון שנים אחר כך, הוא אמר לי, אירי, פה נולדה הציונות שלי. פה אני הבנתי שאני מוכרח שתמיד יהיה לי מקום ללכת אליו. וכדי שיהיה לי תמיד מקום ללכת אליו, אז צריכה תמיד להתקיים מדינת ישראל. בני העם הפולני, ואנחנו יד אחת.